נמצא איתי פה רוי מתוכנית העוקץ. אהלן. אהלן רוי. רוי, אתה יודע, אחרי עונה שלמה שאתה עושה עוקצים, אתה מבין בכסף. פחות או יותר. ובהבחנה לפרטים, בדברים הקטנים, אתה כבר שם לב? אני משתדל. משתדל. אז ביקשתי ממך להביא איתך כסף. נכון. הבאת? הבאתי. מצוין. בוא תראה לי כמה... תספור שם, אז למה תראה כמה כסף הבאת איתך. אוקיי. 50, 100, 50, 200. מעולה. אז מה שאני רוצה לבקש, אם אתה יכול לתת לי שטר אחד. יופי. אני רוצה שתסתכל טוב. גם אתם תסתכלו טוב בבית. אל תוריד את המבט שלך מהשטר, גם אתם אל תוריד את המבט מהשטר. שימו לב, המצלמה לא הולכת לחתוך את הצילום אפילו פעם אחת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שיו. 200 שקל רוי, זה בשבילך מתנה ממני. אפשר רגע לראות? תבדוק, תבדוק, תבדוק שזה אמיתי, תבדוק שזה הכל בסדר. וואלה, זה שטר אמיתי של 200 שקל. כן. אמיתי לגמרי. זה שלי, כן? זה שלך, זה שלך. השאלה אם שמת לב למה שקרה, או אם אתם שם בבית שמתם לב למה שקרה. אני לא שמתי לב, נראה לי שגם הבית בטוח לא שמו לב. אז תן לי עוד 50 שקל, אנחנו נעשה את זה עוד פעם. אוקיי. עד שתבינו. אנחנו אוהבים את 50, תן לי עוד, תן לי את כל החבילה, את כל הערימה, תן לי. בוא נעשה עם הכל, בוא נעשה עם הכל. תסתכל. 1, 2, 3, 4. טוב, טוב, תסתכל, אוקיי? זה השטרות. אני מסתכל. הנה זה מגיע. שיו. אהה? תסתכל. שיו. הנה. 1, 2, 3, 4. 800 שקל. רואי, זה ה-800 שקל בשבילך. תיקח, מתנה. איזי מאני. כן. שאלה אם שמת לב למה קרה. אם אני שמתי לב? שאלה אם הם שמו לב למה שקרה. לא נראה לי שהם שמו לב. נראה לי שהם פספסו את זה. פספסו את זה. אוקיי, אני אסביר לך אחר כך. אחרי הפרסומות... אל תוריד את המבט שלך מהשטר. חשיפה. לוסטיק חושף את כל מה שהעיניים שלכם לא ראו. לפני הפרסומות, לוסטיק הראה איך עושים כסף מכסף. הצלחתם לעקוב? אני לא שמתי לב, נראה לי שגם הבית בטוח לא שמו לב. מה פספסנו? גם אתה וגם הצופים בבית פספסתם את כל ההחלפות. של הכסף? לא, של כל מה שמסביב. כשאנחנו רואים כסף, אנחנו מפסיקים לראות כל דבר אחר. תראה. ככה לוסטיק ורוי התחילו את הקטע. וככה הם סיימו אותו. לוסטיג החליף חולצה, רוי החליף חולצה, המפה התחלפה, גם הרקע מאחורי מתחלף, אפילו הקוס התחלפה מלבנה לשחורה. ואתם לא שמתם לב לכל הצבעים שהשתנו לכם מול העיניים, כיוון שהייתם עסוקים בלהסתכל על הכסף, או ליתר דיוק, להסתנבר ממנו.